האימא, כתבה ריקי זקן. במילים היא תמיד מעודדת, כשאני כועס היא מיד מפייסת, נותנת לי יד, מסבירה היא את הדרך, ומראה את הלב. בחיבוק שלה יש קסם, בזרועותיה אני הופך לגמד. אמא, אין כמוך בכל העולם. בשקט היא תמיד מקשיבה, מחייכת אליי, מביטה. יש לה מבט מושלם, נוצץ. זו אמא שלי, ואותה אני אוהב. בליטוף שלה יש קסם, משכיח כל כאב. בזרועותיה אני הופך לגמד. אמא, אין כמוך בכל העולם.